וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה. וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו מוכר. ויאמר משה, אסור אנא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע יבער הסנה. וירא אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר ויאמר אל תקרב עלום, של מעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. ויאמר אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוהים. ויאמר אדוני, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו. וארד להצילו מיד מצרים, ולהעל אותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. ואתה הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ואתה לך ושלחך אל פרעו, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי אלך אל פרעה, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים.
ויאמר כי אהיה עמך וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים תלדון את האלוהים על הר הזה ויאמר משה אל האלוהים הנה אנוכי אל בני ישראל ואמרתי להם אלוהי אבותיכם שלחני עליכם ואמרו לי מה שמו מה אומר עליהם ויאמר אלוהים אל משה אהיה אשר אהיה ויאמר כה תאמר לבני ישראל